להאמין שמדינת ישראל כמדינה דמוקרטית, ראש הממשלה יבקש מראש השבק לשים האזנה על הרמטכ"ל או עליי. אם הוא לא מאמין בנו, הוא יכול לגרום לנו לסיים את התפקיד תוך 10 דקות. טוב, בוא נפתח בסערה, ואחר כך נרד בכלל על עצם הכתבה. בתוכנית עובדה פורסם שראש הממשלה דרש, כן? לפחות זה הפושים שהם הוציאו, דרש ההזנה לרמטכ"ל ולראש המוסד, בדגש על הרמטכ"ל וראש המוסד, וגם ראש המוסד התראיין על כך, כביכול הוא שמע על זה והגיב על זה. אחר כך ראש השב"כ לשעבר הסביר שלא הייתה פה דרישה להזנה ספציפית, אלא בעקבות הדלפות שהיו, ואני יכול להגיד לכם שאני יודע באופן אישי, באוזניי שמעתי, הדלפות על אחד התקיפות המסווגות ביותר בצבא, הדבר שדלף לתקשורת על ידי ראשי הצבא. אז לדעתי ראש הממשלה קצת חשש לדבר הזה, ויורם כהן זה מה שהוא בעצם אמר, הייתה דרישה לניתוח כל שותפי הסוד, ועל הנושא הזה בואו נפתח איתך. איתי? כן, ג'נטלמן. יש פה מסורת מאוד מאוד יפה שיש אנשים שהמדינה מאוד חשובה להם והם יודעים יותר טוב. אני קוראת לזה, יש אחלה של שני דברים, יש את תסמונת האשכנזי הזקן, מישהו שגמר את תפקידו הרשמי ועכשיו משעמם לו, ואחרים שכן נבחרו או כן נמצאים בתפקיד מחליטים אחרת ממנו. ראה מאיר דגן ב-2010, שאלה... אז הוא היה ראש מוסד שהוא דיבר עם האמריקאים. כן, והדבר הנוסף זה תסמונת הפרופסור לאשורולוגיה. והפרופסורים לאשורולוגיה, תשאל אותם כל דבר על אשור, הם ידעו ממש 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 טוב, כתב יתדות וכתובת סנחריב ומה שאתה רוצה, אבל הם לא יודעים שום דבר מעבר לזה. ואז בגלל זה יש מעליהם אנשים שמקבלים החלטות, משתמשים הם בתור מומחים לאשורולוגיה, והם לא מבינים שמה שהם יודעים זה אשורולוגיה. אבל פה יש פה מעבר, יש פה בעצם מרד. פה יש פה תקשורת, יש פה מרד, אבל תשמע, אתה כבר לא יכול למכור את זה ככה, תשמע. מה זה לא יכול למכור את זה? היה פה מרד של כל בכירי הצבא והמוסד. אף אחד כבר לא רואה את זה בתור מרד. יאיר גולן עשה את נאום התהליכים, נשאר בתפקיד שלו. הבעיה של ראש הממשלה, שהוא לא מטפל בדיפ סטייט הזה. ופרדו גם כן העבירו לו, נו, אז מה אתה רוצה? ברור לחלוטין, לפי הרעיון, כן, שצריך היה להזין לו. אני אגיד לך עוד נקודה. מתי הוא הבין שמאזינים לו? הרי זה לא שהוא הבין את זה. לא, אומר שהוא לא יודע. היא הפנתה את זה. נפנו אותו. לנה דיין, אמרה לו, אני רוצה להזין לך. זה כותבת שלי, לנה דיין, לא שלא צריך להגיד את זה. הבנתי, סליחה, כי אני בן כנראה היחיד שלו. יותר שהוא נתן את הכותרת. אבל אני אגיד, לא. עצם העובדה, מה שהוא מודה בו, הוא מודה בו שהוא ערב אנשים שהם לא שותפי סוד, על מנת לעצור את המהלך, ואני אומר לעצמי, יכול להיות שהוא חשב שהוא מציל בזה את עם ישראל, אבל מה היה קורה אם מישהו בתפקיד שלו היה עושה אותו דבר על מנת לטרפד את הסכמי אוסלו, נגיד? טוב, בואו נפסיק, אנחנו לא בחנוכה, ולכן כדאי להפסיק עם הסייבון, נתחיל אחד-אחד. קודם כל, אילנה דיין שקרה, היא יצרה מיצג שווא, כאילו מדובר בפרשת ווטרגייט, ראש השב"כ הכחיש את זה, גם אם חלק מהשמאלנים התחילו עיתונאים, הקולגות סגרו שהוא עבר את אילנה דיין. הקשה גורפת או לא, ראש השב"כ הכחיש את הבקשה הספציפית להזנה לראש המוסד ולרמטכ"ל. ואמר, אלון, רגע, אמר שעשו את זה בשנות ה-90, לא בפעם הראשונה, כמו עם סרן רייש, עושה שוב מיצג שווא של אמת לשעתה. אחד, אלון אמר שזו דרישה מקובלת, אפילו להזין לאלוף. כי צריכים לזכור, צריך לקרוא לטוב טוב ולרע רע. בנימין נתניהו חשוב לו מאוד, איך אני אגיד לזה, הסיווג הביטחוני, השמירה על דממה. אנחנו יודעים שהוא נזהר מזה, אנחנו יודעים שלפני תקופה קצרה הוא העביר את הדיונים של הקבינט לבונקר בכניסה לירושלים, כי הוא היה בסרט מטכ"ל, הוא מבין מה זה האזנות, הוא נזהר. אז בנימין נתניהו, שחושש מדליפות, הוא פתאום הופך להיות הלא בסדר, וחבורת החוצפנים הזאת, שהיא פשוט הולכת ומוכרת מוסדות מדינה, היא הולכת עוד לעיתונות והתקשורת. השני זה רוני אלשיך, השני רוני אלשיך, נתניהו הביא חוקרים פרטיים, והשלישי זה הפרק הזה. כל מה שמעניין את אילנה דיין זה רייטינג לנתניהו. היא
או שהיא מחפשת את נתניהו. היא קלטה שהרעיון של פרדו לא יוצא טוב. לא יוצא טוב, כי מה שהוא אומר על המוסד, הוא נוראי, ואומרים את זה גם אנשים במוסד. מה היא עשתה? הוציאה מהרעיון את הדבר הלא חשוב בו, וזה איזושהי עובדל, אולי ההזנה וזה. זה מה שהיא עשתה, היא עשתה ספין, כולנו נגרים. אני אגיד לכם יותר מזה. אילנה דיין היא העיתונאית של הדיפ סטייט. כלומר, כשהדיפ סטייט, שאנשים האלה, הגנרלים, רוצים ללכלך על ראש הממשלה, שרוצים לבוא ולהגיד לצאת נגד החלטות של ראש ממשלה, נגד רצונות של מי הם הולכים? לאילנה דיין. ואז הם מקבלים את הפרקוס ואת הליטוף, והכי גרוע, בסוף היום מה העלתה? מה העלתה? אומרת, זה חייבים לדבר. הביאה ציטוט של פרדו שאומר, כל מי שיוצא נגד ראש הממשלה, ישר מסמנים אותו כבוגד. מישהו אמר עליו שהוא בוגד? בעצם אתה אומר, היא אומרת, אסור לדבר עליהם. יש עוד טיעון, יש עוד טיעון. סליחה, באמת, אני מתנצל. תמיד אומרים איך נתניהו לא מסתדר עם כל ראשי מערכת הביטחון לדורותיהם. זה לא שהם לא מסתדרים עם נתניהו, הם לא מסתדרים עם הציבור. הם לא מוכנים לקבל את בחירת הציבור, הם לא מוכנים לקבל את הנקרא של הציבור, וזה הבעיה. וזה המאפיה, ואילנה דיין והחברים שלו מגיעים אל בית המשפט העליון, משפט אחרון, ואז בית המשפט העליון ממציא הלכה מיוחדת, אמת לשעתה. איזה תתרמה. ועוד היא נחשבת עיתונאית. רגע, כן, דברי. אני רוצה להגיד שבאמת אני מכבדת אתכם, וזה באמת, הדבר שמפריע לכם פה זה תוכנית טלוויזיה. כן, כן. מכל הסיפור של פרדו. כן, כן. שהלך להתייעצי, שנייה. החתרנות של פרדו, זה מה שמפריע לנו. לא, נכון, לא, בסדר, אבל פה... אבל הפכו אותו לגיבור, מי הופך אותם לגיבור? את כל האנשים האלה. הטיפול בחתרנות של פרדו או של מאיר דגן, הטיפול... איפה התקשורת? הוא לא צריך להיות מטעם התקשורת. שהם הוציאו, זה על איזה האזנה מטופשת שלא הייתה ולא הייתה. הם קובעים את סדר היום. לא, אני מבינה, אבל אם נתניהו חשד ואו ידע שפרדו מדבר עם אנשים שאינם שותפי סוד, למה הוא נשאר בתפקידו? אתם מתייחסים לזה... אבל הוא מכחיש את זה! למה אתה נופל בפח? עירית, את שוב חוזרת על השקר, זה מדהים. נתניהו, לא, אני מצטער, באמת יקירתי. עובדה זה הכי חשוב פה. כי לא, כי נתניהו אומר שזה לא היה ולא נברא, וראש השבק אומר שזה לא היה ולא נברא. ואנחנו מתמקדים בתוכנית, כי אילנה דיין לא בפעם הראשונה, בצורה ארסית, מנסה ללכלך על ראש ממשלה. יש ראשי מה. היא תופלת לו עלילת דם, וכל התקשורת אחריו, עוד דקה כבר פתחו פה ועדת חקירה. אני רוצה לשאול, סטוק שנייה. יש ראשי מה. סליחה, אני רוצה לשאול. יש ראשי מערכת, שהם מדליפים בזמן אמת. תירגע. ושהם אחרי זה מתייצבים כשהם עוזבים את התפקיד שלהם, מתייצבים בשביל לספר על נתניהו כל מיני מעשיות וכל מיני השמצות וכאלה. איפה הם הולכים לספר את זה? נכון, אבל אני אומרת מה יותר חשוב. אני אסביר לך מה יותר חשוב. לא, אני משתגע ממך. כי אני אגיד לך למה אני משתגע. עכשיו, למה? כי זה מעצבן אותי. לא, לא, אני אסביר לך למה זה מעצבן אותי. כי כשאנחנו צעקנו, אחרי שהתברר הסיפור של דגן וליאון פנטה, ראש ה-CIA, זה לא עניין את התקשורת. זה לא עניין את התקשורת. וכולם פה משחקים בונקר ושומרים עליה. וכאילו מה שקורה פה זה מטורף. תן לי משפט סיכום, אני אסביר לכם. גנבו לכם את המדינה, אני אסביר לך למה. כמו שאמנון אברמוביץ' יכול להגיד, אני רציתי להטרג את שרון ממניעים פוליטיים, ואיש לא עושה לו על זה פולו-אפ לשום בלגן, אותו דבר יכול לבוא פרדו ולהגיד, למעשה במילים אחרות, אני עשיתי פוס, ניסיתי להחליש, ואף אחד לא יעשה על זה פולו-אפ. לא, אני אסביר לכם את המדינה.